מכובדי יושב-ראש הכנסת, חברות וחברים, מכובדי השר להגנת הסביבה, קודם כל אני מברך באמת את יושב-ראש הכנסת יולי אדלשטיין שבחר לציין אתמול בכנסת את יום כדור-הארץ ועל שהחשיך את האור בכנסת גם כהזדהות עם היום החשוב הזה. אבל אני רוצה בדיון הזה לפרגן דווקא לעיריית ירושלים ולעומד בראשה ניר ברקת ולסגניתו נעמי צור האחראית על איכות הסביבה, אשר עשו חיבור כל כך חשוב בין העיר ירושלים ובין הנושא הירוק והסביבתי. בימים אלו ממש, ממש היום, מתכנס כנס ירושלים הבינלאומי הראשון לתיירות עלייה לרגל ירוקה ונגישה. כנס חשוב מעין כמוהו שמקדם פרויקט ירושלמי אדיר שמשלב בין ירושלים האהובה שלנו לבין תיירות לבין הנושא הירוק. בכנס החשוב הזה ירושלים תקבל את פניהם של למעלה מ-600 יזמים, מנהיגים ומומחים סביבתיים ומנהיגי דתות וקהילות אשר חולקים מטרה משותפת של שימור העיר היקרה הזו שלנו. הכנס יציג וישתף את האסטרטגיות של ירושלים בנושאי השגת פיתוח אורבני בר קיימא, כלכלי וחברתי, בנושא יצירת שותפות ושיתוף מוצלח ושוויוני של המרחב הציבורי ובנושא עידוד התיירות האקולוגית שהם ערכים חשובים מאין כמותם. מעבר לכך, ירושלים גם גאה להיות חברה ברשת הקהילות הבינלאומיות איקלי, של שהוא שלטון מקומי למען קיימות, רשת ערים גלובליות, ובחברות הזו של ירושלים ברשת כרוכה בעצם מחויבות מאוד מאוד חזקה למאבק בהתחממות הגלובלית ובהתמודדות עם אתגרים סביבתיים חוצי מדינות. ירושלים היום, ואנחנו צריכים להיות מאוד גאים בכך, היא עיר שפועלת יותר ויותר על פי קריטריונים של עיר בריאה, שדורשים ניטור ושיפור הסביבה העירונית, וזה לא פשוט, כפי שאתה יודע, ואתה מכיר את העיר ירושלים, בעיר כזו סבוכה. שנת 2010 גם הכשירה ירושלים את עצמה להצטרף לשלב 5 של רשת הערים הבריאות של ארגון הבריאות העולמי, והנהגת העיר ירושלים, שאני הייתי גאה להיכלל בתוכה עד לא מזמן, התחייבה לבצע פעולות מערכתיות לביטוח ופיתוח הבריאות על ידי יצירת אסטרטגיות חדשניות ויצירתיות כדי להבטיח עתיד בר קיימא וחיים בריאים לכל תושבי העיר. והעיר ירושלים למעשה כבר נוקטת מספר צעדים נועזים על מנת להקטין את טביעת הרגל האקולוגית שלה, ובראש ובראשונה ובאמצעות תוכנית אב חדשה לעיר אשר נמצאת כרגע בתהליכי אישור סופיים, ואני מברך את ירושלים כמובן גם על זה. ולכינוס החשוב הזה שמתכנס היום מתלוות מטרות חשובות כמו לקדם את האסטרטגיה הירושלמית לשימור המורשת התרבותית, התנ"כית והטבעית הייחודית של העיר, לקדם את ירוק התעשיות, תעשיות התיירות והכנסים בירושלים, וליזום תהליך יצירת קוד אתי לניהול המרחב הציבורי בירושלים. אז צריך לדעת גם לפרגן, ועל כן אני שוב מחזק את ידי עיריית ירושלים וראשיה, ומקווה שהכנסת והממשלה יחזקו את העיר בהיבט הסביבתי בכלל ובדרך הפרויקט החשוב הזה בפרט. ורק לחבר את ירושלים לנושא נוסף, אתה יודע, אדוני היושב-ראש, לפני שנים רבות כאן בירושלים פותח דוד השמש הראשון תחת משרד ראש הממשלה דוד בן-גוריון, שהיה מהדוחפים הראשיים של הנושא הזה, וכאן מתחברת ירושלים לנושא הבא, והוא עתודות הגז הטבעי, אתה יודע, שכבר זורם כאן לתחנות הכוח, והוא באמת משאב מבורך שעתיד להאיץ את כלכלת ישראל ולהיטיב עם כל אחד ואחד מאיתנו וגם עם הסביבה. אבל צריך לזכור שהגז הטבעי הוא לא הפתרון הסביבתי המושלם והיחידי לייצור אנרגיה בעולם. במדינות בהן יש גז טבעי מקדמים תוכניות שאפתניות מאוד של אנרגיה מתחדשת, אנרגיה סולארית, אנרגיית רוח וגם התייעלות אנרגטית, ונדמה שענן הגז הטבעי שעטף את מדינת ישראל והדיון על אנרגיה מתחדשת קצת הלך ונדם ונחלש. ישראל היא מבורכת מאוד בקרינת שמש ובהחלט יכולה להיות בירת האנרגיה הסולארית של העולם. דוד השמש שהומצא כאן בישראל וחברות ישראליות ממשיכות להמציא כאן גם היום פיתוחים חדשניים ויצירתיים, ולכן ביום כדור הארץ צריך להזכיר ולקרוא מכאן למשרד האנרגיה ולמשרד לאיכות הסביבה ולממשלת ישראל להמשיך ולאמץ ולחזק את החזון של האנרגיה הירוקה האמיתית והמתחדשת לצד פיתוח עתודות הגז הטבעי, זאת כמובן למען עתיד המדינה ולמען הסביבה שבה אנחנו חיים. תודה רבה. תודה לחבר הכנסת יחיאל בר.